אז אנחנו בפרק י' ב', נעשה סיכום כרגיל. כן, התחלנו של הפרק של הבינוני, אמרנו שאדמור הזקן, כאילו היה חייב להגיע לדרך, קודם כל להסביר את הדרך של הצדיק, פרק י' ואז את הדרך של הרשע. ואז הוא מסביר את הדרך של הבינוני. לכאורה, אבל זה לא הסדר, כן? כמו שאמרנו בהתחלה, לכאורה, אם אתה רוצה להסביר בעצם מי הוא הבינוני, אתה צריך להתחיל בעצם או מי הקל אל הכבד או הפוך. או מהרשע על הצדיק, ובאמצע תסביר על הבינוני, הוא הפוך. אבל אמרנו שאדמור הזקן, מה שמעניין אותו זה המהות של היהודי. לא מעניין אותו הכמות של עבירות, כן? והמצב הזה אפשר להבין את המהות, כל עוד שלא מסבירים מי הצדיק ומי הרשע. אחרי שהוא מסביר מי הצדיק ומי הרשע, אז אפשר להגיע בעצם לפרק של הבינוני. גם בפרקים עצמם אמרנו שבצדיק הוא מתחיל עם הצדיק ורע לו, אז לכאורה ברשע גם תתחיל מהנמוך, תתחיל מרשע ורע לו, ואז תעלה לרשע וטוב לו. אז גם בצדיק של הרשע הוא גם הולך בכיוון הפוך. למה? כי מה שמעניין אותו בעצם זה לבוא ולהסביר את הנקודה של המהות של הבנם שהוא הכי קרוב לבינוני למעלה ולמטה. אז מי שהוא הכי קרוב לבינוני למעלה זה הצדיק ורע לו. מי שהכי קרוב לבינוני למטה זה הרשע וטוב לו. לכן הוא בעצם פועל בכיוון הזה. ואז הוא הסביר שהבינוני זה בעצם בן אדם שלא עובר עבירה ושולט במחשבה, דיבור ומעשה, בלבושים. כן? אנחנו נראה את זה אחר כך בעצם... הבדל שיש בין, הסברנו כבר בריחות, אבל למה הוא לא שולט בכוחות, כן? אז הבינוני זה בעצם שהוא שולט במחשבת דיבור ומעשה, בסוף התהליך של הייצור, שזה מחשבת דיבור ומעשה של הבן אדם, שמה הוא שולט, כן? תזכרו תמיד את הדוגמה שאמרנו, מה הבדל בין כוחות הנפש לבושים הנפש. אני יכול במעשה לכתוב 1 ועוד 1 3, אני יכול להגיד את זה, אמרתי את זה, גם אני יכול לחשוב על זה, 1 ועוד 1 3, אני יכול להבין על זה. אחד יבין, מה זאת אומרת? אתה לא יכול להבין, אתה יכול לחשוב, אבל לא להבין. להבין זה כוחות הנפש, לחשוב זה מחשבה. אז במחשבה דיבור מעשה אני יכול בעצם לחשוב או לדבר או להגיד משהו שהוא לא נכון. בכוחות אני לא יכול, למה? כי בכוחות זה אני. אני לא מבין את זה, אני לא יכול להגיד שעוד אחד ואחד שלוש. לא מבין את זה, זה שאני לא מבין זה אני. זה אני זה יותר קרוב לעצמי. בגלל שזה יותר קרוב לעצמי, השמה זה מפריע לי. אז לכן הבינוני מצד אחד אמרנו זה דרגה מאוד מאוד גבוהה, כי שליטה במחשבת דיבור ומעשה זה מאוד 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 קשה, אנחנו נראה את זה בפרטים. מצד שני, בעצם הוא לא צריך לעבוד על כוחות הנפש. עכשיו, הוא גם הסברנו את המשפט הזה, מפתח, מה שאמרת עכשיו, שאמרנו שהבינוני הוא בעצם לא עבר עבירה מימיו, וגם לא יעבור עבירה. אז הזכרנו את השיחה של הרבי, שהרבי בעצם מכניס אור פה בפרק, שזה משפט מאוד קשה. אם אנחנו פה יושבים, חוץ מזה אמרנו שזה מאוד, מאוד נחמד, אבל זה כדי בעצם לשאוף לדרגה הזאת, כן? הספר הוא נקרא ספר של בינונים. אז אם הוא בא וכותב שהבינוני לא עבר עבירה מימיו, אז אם אנשים כבר עברו עבירה, גם כשראינו בפרק י"ד, גם אם זה פעם בשישה חודשים, רק במחשבה, אז הוא אומר, זה לא משנה. אם אתה מוכן, כן, לעשות את העבירה, למרות במלך מלך המלכים, עכשיו, אז הבא כבר נקרא רשע. כן? למרות שהוא יעשה את החטא הזה עוד שישה חודשים. אם הוא יודע שעכשיו הוא מוכן לעבור על זה, אז מי עכשיו הוא רשע? הבינוני זה מה שאף פעם לא עבר עבירה. אז אמרנו, לא עבר עבירה, אז איך הרשע וטוב לו, יכול להפוך את עצמו לבינוני, כן? כמעט בלתי אפשרי. אז אמרנו איך אפשר להגיע למצב של בינוני, דבר ראשון. דבר שני אמרנו, איך אפשר להגיד גם שהוא אף פעם לא יעבור עבירה. אז הסברנו שהבינוני בעצם אנחנו מסתכלים על הבן אדם עכשיו. זה בן אדם שהוא כמו שאמרנו במילים אלו שהוא סגור הרמטי. מצד עבירות יכול להיות שהוא עבר מצב של עבירות, אבל הוא חזר בתשובה לעבירות האלו. רואים עליו היום, היום רואים עליו במהות שלו, בסטטוס היום, רואים שזה בן אדם שחזר בתשובה על הטעויות שהוא עשה, לעבירות שהוא עשה, לתנוגים שהוא עשה. ורואים שגם זה בן אדם שגם רואים שהוא לקח החלטה גם על העתיד. לכן הרבי בעצם פה מכניס את הפירוש הזה, והוא אומר שמה זאת אומרת שזה בן אדם שלא עבר עבירה ולא יעבור עבירה? אמרנו שזה בן אדם בעצם אם היו לו עבירות, אז הוא חזר בתשובה עליהם. רואים שזה בן אדם שהיום, לא כמו הרשע שאמרנו, הוא יכול עוד שישה חודשים לא ללכת לתפילת ערבית. הוא יכול גם מה יהיה בעוד חצי שנה. כי הוא עוד לא החליט עכשיו כבר שהוא הולך לתפילת ערבית. עכשיו הוא לא החליט נפשי שהוא לא מוכן לזה, כן? הרשע. לכן אמרנו שהוא מוכן בעצם לעבור על העבירה הזאת. גם אם הוא לא בעצם בניסיון של העבירה הזאת. הבינוני אמרנו זה בן אדם שבעצם עכשיו, כשמסתכלים עליו, אז אנחנו בעצם יודעים שהבן אדם לא עבר עבירה, כן? והבן אדם גם לא יעבור עבירה. זאת אומרת שהוא לקח החלטה על העבר, הוא כבר חזר בתשובה על העבירות, או לתנוגים, וגם לקח ההחלטה גם על העתיד, כן? כמו שאנחנו הסברנו, ואז זה יותר קל לכולם להבין. כולנו, אין לנו שום יצרה לתפילים. אין סיכוי להגיע לבינוני? לא, אמרנו יש סיכוי. עובדה, זה מה שאני מסביר.
כי הוא אמר שהוא לא עבר עבירה מימיו, אז אם הוא לא עבר עבירה מימיו, זה מה שאמרתי, אז מה אנחנו עושים פה? אם לא נוכל להגיע למצב של בינוני, הוא אומר, לא, אתה יכול להגיע למצב של בינוני, אבל זה יכול שעשינו עבירות, אז איך זה יכול להיות? העבירות שעשינו, חזרנו בתשובה להם. זה מצב של בינוני. אבל יש דברים אצלנו בחיים, שאנחנו לא חזרנו עליהם בתשובה, היום. יש דברים שחזרנו בתשובה, ואז... בדיוק. ואז הבן אדם נכשל, גם לא דיברנו על זה, עשינו את החלוקה. חוץ שבן אדם לקח החלטה טובה, באמת חזר בתשובה, ובחה על זה והתחרט, אבל עוד חודשים הוא נכשל. זה לא נקרא שאז החלטה לא הייתה נכונה, החלטה הייתה נכונה. אנחנו מדברים על דברים שאנחנו יודעים שאנחנו טועים, ולא החלטנו על זה לתקן את זה. על זה לא החלטנו. כמו שהסברנו, רק שנייה, כמו שהסברנו גם בתפילין. אין לאף אחד פה יצר רע לתפילין, מחר לנייר או לא לנייר. אין דבר כזה. אבל יש דברים אחרים שאנחנו יודעים שאנחנו יכולים להיחשל. אז אם יש דברים שאנחנו יודעים שאנחנו יכולים להיחשל, אנחנו בני אדם, אבל אתה לא יכול, אני לא יכול לקבל את המדבקה של הבינוני, כי אני יודע שהיום לא תיקנתי את עצמי. לכן, ואז אני אענה לך, לכן הוא הוסיף, כן, שהבינוני הוא לא עבר עבירה, כן, ולא יעבור עבירה, אתה זוכר אלכס, מה שאתה שאלת, והוא אמר, ולא נקחה שם רשע אפילו רגע אחד, שפה זה סוגר את החבילה, כן? זאת אומרת שגם הבן אדם, זאת אומרת שהוא לא, הוא, אם היו לו עבירות, הוא חזר בתשובה עליהם, הוא גם יתקן את עצמו שקדימה הוא גם לא עשה את הדברים, אבל למה אי אפשר לשים לו את השם רשע אפילו רגע אחד? הוא תיקן את הכל, זאת אומרת שכל מה שיצריך לתקן הוא תיקן. אז כמו שאמרנו, זכם ישאל את זה, דוד שאל את זה בסוף, דוד סבן. אמרנו שבעצם טוב, זה ברור שזה מחייב לדעת את השולחן ערוך, כי אם הבן אדם לא יודע את השולחן ערוך, אז יעשה עבירות, זה לא... זה לא הולך בנפחד, כן? הבן אדם צריך לדעת את ההלכות טוב טוב, כן? זה לא רק דרך של עבודת השם וחסידות, כן? אם הוא יודע טוב טוב ויבוא בשבת, יעשה בורר, אז זה לא הולך ביחד, כן? כן, אליו. אבל איך אני... איך בן המדם היה בעוד שנתיים? אני חושב זה על עצמו, הוא לא רוצה לחתור, הוא לא רוצה לחתם, הוא לא רוצה... לא, אמרנו, הוא יכול ליפול עוד שנתיים. השאלה... הסרגל שהמועזקן משתמש, אמרנו, זה העומק, העומק ולא הרוחב. השאלה, האם עכשיו הבן אדם יחליט, האם הבן אדם יחליט עכשיו? הוא החליט שהוא לא רוצה יותר לחתור, לא רוצה. כן, ועוד שנתיים הוא חוטא. עוד שנתיים פתאום טרח, הוא נפל באיזשהו... אז הוא היה בינוני, אבל דיברנו על משהו אחר. אתה אמרת, יכול שאני עייף, אני לא אגיע לעברית. אז אתה רואה שאתה עוד לא החלטת על זה. חזק בנפש, שאתה, אין דבר כזה שאתה לא תתפל במניין. כן? לא אמרנו שאתה לא בסדר, כן? זה דוגמה. אם הבן אדם אומר, יכול להיות מצב שנתפלל מערבית בבית, כי אני עייף. בסדר, אבל זה אומר שלא החלטת נפשי שזה לא יקרה, כמו בתפילין. בתפילין אני בטוח שכולנו החלטנו. לא מדבר על מצב של עונש שבן אדם אין לו, כן? גם מצב כזה, אז הוא... אני כשהגעתי לאיטליה, לפירנס, נאבדו המזוודות. אני תמיד, תמיד לוקח את התפילין איתי. תמיד, אין דבר כזה. תמיד את התפילין איתי. אבל... אם לא היה לי תפילין, הייתי צריך לנסוע 200 קילומטר בצפון, למקום איפה שלא היה. אם לא היה לי תפילין, פשוט אתה נשאר במקום, אין דבר כזה, אתה אומר, טוב, אני נוסע, אני לא נניח תפילין. זה לא יעלה לדעת, כן? זה לא יעלה לדעת, כמו שרבי יצחק מברדיצ'ב אומר, לא יעלה לדעת לבן אדם לאכול ביום כיפור. אני רעב, אני כן אוכל, לא אוכל. אפילו, זה אפילו לא עולה, כן? לא מדבר על בן אדם שבהם הוא חולה או משהו אחר. ושוב, צריך לדייק, אנחנו לא מדברים על בן אדם שיכול להיחשל. כן, כל בן אדם יכול להגיע למצב שהוא עושה את החטא. אנחנו מדברים על מצב שהבן אדם יחליט, כן? על הדבר הזה הוא לא יחליט אצלו בנפש. הוא לא יחליט שהוא לא מוכן לעשות את זה. אז אם הוא לא יחליט שהוא לא מוכן לעשות את זה, הוא יכול להיחשב, ואז הוא רשע. למה לא שאתה עושים בבית? לא קרה לך דבר כזה שפתאום אתה... יש מצב שהוא לא מודע לבעיות שלו. הוא לא יודע שהוא בבעיה. הלכתית. הלכתית. הוא לא יודע שהוא עובר עבירה. לא, זה מה שהוא אמר, הוא צריך ללמוד את ההלכות. אם יש דבר בכל זאת, אם יש דבר בכל זאת שהוא לא יודע... אם יש דברים גדולים ובין טובים... כן, אז תלוי בדברים, זה מה שאמרנו פעם אחרונה. נגיד בשבת... כן, בן אדם יכול גם... השאלה אם אתה מדביק לבן אדם... הוא מחליט ללמוד. בינוני, גם כאשר עדיין לא עשה את כל התורות כולה. לא, הרי אם הבן אדם, תלוי במה, בשבת אמרנו נגיד בשבת, אני מועזקן מאוד מחמיר, הבן אדם לא יכול לעשות עבירה בשבת ולהגיד לא ידעתי, בשבת אני מועזקן אומר, לא, אין כולה בזה, אבל ברור שבדברים אחרים, אם הבן אדם לא ידע ועשה את עבירה, זה לא אומר שהוא היה עכשיו מוכן לעבור על זה, הוא לא ידע על זה אפילו, אפשר להגיד לו שהוא במצב של בינוני במחשב דיבור מעשה, רק שהוא לא ידע, אבל יש דברים, מצד שני, אבל אנחנו לא יכולים, טוב בסדר, לא ידעתי כלום, אז אני בינוני, כן?
אז יש דברים שבעצם שחייב לדעת וחייב ללמוד, אבל זה ברור שזה הולך ביחד, זה ברור. הבן אדם צריך לדעת את ההלכות טוב טוב, ומה הוא עושה כדי לדעת, ומה מותר ומה אסור. כל מה שהסברנו בפרק זין, חטא, היתר, מותר, אסור, כן? אז צריך לדעת את הסיסמאות האלו. צריך לדעת את ההלכות. אין דבר כאחד פעם נופל. אין דבר. הבינוני? כן, זה הכי נפשי. זה אחד פעם נופל, מה יהיה? זה נגמר או זה אחד פעמים? לא נופל, אבל אם הוא נופל, כן? כנראה אחד פעם. זה לא אומר שאז הוא לא יחליט חזק מאוד אצלו בנפש. הוא יכול להגיע לניסיון. אבל הבן אדם בעצם במחשב הדיבור מסך, כמו שאמרנו, סגור הרמטי. לא... זה מדרגה, אחרי לא, כן. לא לרד, זה מדרגה רק לעלות. נכון, אבל אמרנו שזה גם כמו נסביר את זה בפרק י' ד' ת' ו', שזה ניסיון וזה כל הזמן, ובן אדם יכול גם לפעמים להגיד, למה עולים לי גם מחשבות, ולמה עולים תאוות ותענוגים, כי הוא לא תיקן את הכוחות, וזה בסדר. הוא לא צריך לתקן את הכוחות. ניקח את הדוגמה של יום כיפור שנתת, אוקיי? זה לא שייך, בשכל אצלו זה לא שייך שהוא... נפשי זה לא שייך. שנייה, אצלו, לא יודע, הבנה והשגה או בשכל, לא שייך אצלו, הוא מופך לגמרי שהוא יאכל משהו. אבל זה לא שולל את הרעב שלו. יכול להיות רעב. לא שולל את הרעב? שהוא רעב ביום כיפור. זה בדיוק מה שאומר. עכשיו, הרעב הזה... זה... הוא מוגדר כבינוני, אם הוא רעב זה בסדר, אנחנו נראה את זה. זה שיש לו תאוות ותענוגים כל החיים, זה לא פוסל אותו מלהיות בינוני. זה דוגמה מצוינת. זה אומר שבדיוק במחשבה, דיבור ומעשה, הוא לא יכול לאכול ביום כיפור. נכון. הבטן מקרקרת. זה אומר שהוא לא מלאך עדיין, הכל בסדר. אתה לא מלאך, אתה בן אדם. נכון. זה הצד הטוב שיש בבינוני. אבל צריך לדייק, לראות. הוא ידייק הרבה בדברים. והרבה מתבלבלים את זה, לכן צריך ללכת ליד. אבל בכוח... לא, אבל נגיד, אצל בינוני, אין לו אפילו במחשבה, אין לו, הוא זה, אז דבר כזה, הוא גם יכול לשלוט על זה. מה? נגיד הרעב ביום כיפור. כן, אבל זה שעולים לו, אבל זה שעולים לו תאוות ותענוגים, כן? זה בא מצד זה שזה בעצם בא מכוחות הנפש. כן? זה כמו שאמרנו פרמחים, מהביוב שעולה. הבן אדם חושב רע ומגיעים דברים של הרע, כן? זה לא אומר שבמחשבת דיבור מעשה, על מחשבת דיבור מעשה הוא צריך לשלוט. וכי קרוב אליך, אנחנו נסביר את זה, אבל כי קרוב אליך הדבר בפיך או בבבך לעשותו, זה מדובר על מחשבת דיבור מעשה. זה קרוב אליך. השאר לא קרוב. לכן אמרנו בפרשת שלח, משה רבנו רוצה לשלוח מרגלים, הקדוש ברוך הוא אומר לו, אל תשלח. כי זה דרך של צדיקים, על זה אני לא מצווה. ליהושע הוא כן מצווה, כי זה דרך של הלבושים. אבל על התאוות שעולים, ועל המחשבות שעולים, כל הדברים האלו, זה לגיטימי. זה מאוד לגיטימי שזה עולה, כי זה בן אדם. הוא ניחם. נכון, כל הזמן מנצח. רק אנחנו נראה את ההבדל בין זה שהוא מערער, וזה שעולים לו מחשבות, זה מאוד דק, כן? איך התייחסת כבר לשאלה של המרצה ההוא, שאמר שאפשר להיות בינוני 8 דקות ביום, או כאילו רבע שעה פה, רבע שעה? עוד לא. מה? עוד לא. אני גם לא יודע אם אני אתייחס לזה. אתה הולך. כי זה מהות. יכול להיות שהוא התכוון למשהו אחר. אם אתה אומר שהבינוני זה מהות, אם אתה אומר שבן אדם מוכן לעשות עבירה, הוא רשע במהות, לא במציאות. הרבי אמר את זה בפירושים, על שיעורים בספר התניא, הרבי חזר על זה כמה פעמים כדי להציל את היהודי, כמה פעמים בשיעורים בספר התניא, הרבי אומר, מבחינת שכר ועונש, הוא צדיק, בן אדם רשע, בן אדם רשע לפי התניא, בן אדם שהוא יודע שהוא יכול לדבר אבק לשון הרע, כן? עוד 3 חודשים, הוא יודע שהוא יכול לדבר על זה. יש אחד, אם הוא פוגש אותו, הוא יודע שהוא ידבר איתו לשון הרע. כן? אולי מחליט עכשיו שלא. כן. אז גם הבן אדם, אבל גם הבן אדם הזה שיודע שידבר לשון הרע עוד 3 חודשים, הרבי בשורים בספר התניא בפירושים, הרבי אומר, מצד שכר ועונש הוא צדיק גמור. מצד שכר ועונש, כן? לפי הגמרא, לפי הרמב״ם, הרי אתה לא יכול ללכת החוצה ברחוב ולשפוט את כל המסחר לפי התניא. כן? זה שאיפה וזה מעלה, והוא מוכיח רק לפי פסוקים ולפי מאמר חז"ל, שזה בעצם זה עבודת השם נכונה, כן? אבל הרבי בא ואומר, שנייה, אם הבן אדם בעצם יש לו רוב זכויות, לפי הגמרא בראש השנה, אז אתה צדיק גמור, וזה מזל שזה ככה. אם יש לך גם עבירה או שתיים. האדמו"ר הזקן בא ואומר, לא, אני לא ככה באתי למדוד, באתי למדוד לפי המהות של הבן אדם. אתה מבין? אז לפי המהות של הבן אדם זה שונה ממה שהגמרא אומרת. אם הבן אדם בעצם עובר עבירה אחת,
כן? אז לפי המורה זה כן, יש לו רע בפנים, ואמרנו עוד פעם, לשכוח את זה. אם הוא עושה גם עבירה אחת, רק אחת, זה אומר שבעצם הרע הצליח להתגבר. זה אתם מסכימים. אם לא, הוא לא עושה את העבירה. אמרנו שאם הוא עושה את העבירה, זה אומר שיש לפחות 51% רע. אז המורה זה כן אומר, לא מעניין אותי שזה דווקא לעבירה הזאת. מעניין אותי את ה-51% רע. זה אומר שיש לך רוב רע, רוב רע אתה לא צדיק. גם בינוני לא, כי רבי היה בינוני ולא עושה ביטול תורה. זה התרגיל. אבל זה נמדד בכל רגע ורגע. כל רגע ורגע, הבן אדם נמדד. האם הוא רשע, צדיק או בינוני? כן, אבל מה שהרב שם, מה שהמרצה שם אמר, שאתה לא יכול להיות בינוני 8 דקות ביום, על מה זה הולך? זה אומר ש8 דקות לא עשית עבירות? בסדר, אז גם הלילה אתה תוכל גם להיות בינוני 12 שעות, כן? אם אתה הולך לישון ואתה שמת לי קטן ולכאורה לא תעשה עבירות בלילה. הוא לא הסתכל על זה. הוא אומר, אם יש משהו אצלך שאתה יודע שלא לקחת החלטה על זה, ולא תיקנת את עצמך, ואתה יכול להגיע לזה, לא דיברנו על זה שהבן הלך לאכול חזיר, כן? כמו שהרב סופר אומר, אתן דוגמה אחרת, אנשים נופלים בזה. שקר, כן? אתה לוקח חרדים פה, אתה אומר להם, אכלת חזיר בחיים, מה פתאום? שנייה, ושיקחת, כן? טוב, בסדר, מה אתה... בסוף, זה אותו עונש, כן? העונש הוא אותו עונש, כן? השקר ולאכול חזיר זה אותו עונש. זה אותה עבירה. ולאכול חזיר. ולאכול חזיר, זה אותה עבירה. אז אנחנו נראה את זה כשהוא מדבר על הדרך הקצרה. כשהוא מדבר על הדרך הקצרה, כשהוא מדבר על הדרך הקצרה, אנחנו נראה שבעצם בן אדם יגיד, אני... כל אחד ואחד יש לו, כל אחד ואחד יש לו דברים מאוד אצלו מאוד חשובים, ויש לו דברים שהוא בעצם פחות חשובים, כן? אתה תגיד לבן אדם, חבר'ה, אתה תגיד לבן אדם לאכול חזיר, ויגיד, מה פתאום? תגיד לו, יצא לך לשקר? תגיד, בסדר, נו, מה אתה רוצה? אז לכן אני אומר שאם יש דבר שבן אדם בעצם לא לקח על עצמו עכשיו, כן? אז עזוב שהוא לא עבר עבירה עכשיו 24 שעות. כמו שהוא אמר, אפשר להיות בינוני 8 דקות. איך אפשר להיות מצב כזה? עוד פעם, אם הבן אדם יחליט לתקן את הכל, אז הוא בינוני לא 8 דקות, הוא בינוני במהות. לכן לא התווכחתי. לא, אבל יכול שזה מחזיק מים. אוקיי, אז הוא לא היה אומר 8 דקות, אתה מבין? אני גם מסכים עם זה. שאם הבן אדם לא עושה עבירה, הוא בינוני, הוא החליט לתקן את הכל, ועוד חודשיים הוא נכשל. בסדר, גם הוא בינוני. ייתכן שמה שאומרים על הצדיק, נופל וקם, כן, אז יכול, לא על הצדיק, אבל הבינוני נופל מהבינוניות ואז קם. זה לא מצב של עבירות. אצל הצדיק זה ברור שלו, אבל גם אצל הבינוני. הוא יכול להיכשל, שוב, אבל השאלה האם בעצם, לפני שהוא נכשל, האם הוא בעצם סגור הרמטי מבחינת תורה ומצוות, מבחינת עבירות, האם הוא בעצם לקח על עצמו לא לעשות עבירות. אם הוא בינוני 8 דקות, זה לא אומר כלום, כי זה אומר מה זה אומר 8 דקות. שהוא לא עבר עבירה 8 דקות, בסדר, אנחנו גם פה, עכשיו יכולים לשבת שעה ולהיות בינוני. מה איזה עבירה אנחנו נעשה? בוא נחשב. מה? כי אתה פתאום יש מחשבה פה, אתה זוכר אותה. לא, אבל המצב הכי... אז אתה יכול, כמו שאמרתי, הבן אדם יכול להיות בינוני, אז כל לילה הוא יכול להיות בינוני שהוא הולך לישון. ביום כיפור, אחרי 25 שעות של צום, בנעילה, אתה הכי... כן, כל המאמץ מהאלה, אתה במצב, ייתכן שאתה מגיע... אתה במצב נעלה, אבל עוד פעם, בינוני זה לא מצב של חוויה. דווקא הוא הולך להגיד את זה כמה פעמים, וזה קשה מאוד. כן, מצד אחד זה רק שליטה בלבושים. מצד שני, כל פעם שזה חיצוני, אני אומר, זה כן בא ואומר, שנייה, זה פה חיצוני, זה לחוויה, זה לא כובש בפנים. זה לא איזשהו סרטון שקיבלנו בוואטסאפ, כאילו... אני אומר את זה בכוונה, זה לא כאילו חוויה של, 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 של תפילת נעילה, אני אומר זה הרבה יותר פנימי ואמיתי, תכף הולך לדבר על עניין של הדת, כן? איך שהוא בעצם מקשר את המוחין עם, עם, עם המידות. זאת אומרת שהבן אדם יכול להיות במצב מאוד גבוה, וזה בסדר גמור, זה השאיפה, כן? הבן אדם יכול בעצם להגיע לזמן ולשאיפה של זה, אבל הוא בא ואומר, אם הבן אדם מוכן, זה השאלה צריך לשאול, האם אני מוכן לעבור עבירה? לשאול את עצמי, כן, בקחת שמה. זה מה שאומר פרק י' א', האם הבן אדם מוכן לעשות עבירה? האם אני מוכן כן או לא לעשות עבירה? זה התשובה. אם אני עונה לעצמי כן, אז זה אומר שאני לא, אין דבר אחרי 8 דקות. כשהוא יודע שהוא יתעשב. מה? בן אדם הוא לא מוכן, כשהוא יודע שהוא לא יחזיק. לא, שוב, יש דברים שאנחנו יודעים שלא תיקנו אותם. אבל אם יש דברים שלא תיקנת, זה לא דרגה של בינוני. זה דרגה של רשע. תגיד לי, הרבה זה מסתדר מה שכתוב ביום מיום כתוב. אמרנו, יש חור של מילימטר באונייה, האונייה 100 מטר, מה זה קשור? זה חור כזה קטן. בסדר, אז תיסע לים ותראה מאיפה תגיע.
על זה הוא מסתכל, הוא מסתכל על, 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 על המהות. כן? אם יש, אם הרע יכול להתגבר, עבירה זה אומר שהרע יכול להתגבר. אם הרע יכול להתגבר, זה אומר שהבן אדם הולך להיות מנותק. אנחנו נראה את זה יותר. הולך להיות מנותק מהקדוש ברוך הוא, זה אומר שהוא הולך לקבל. בעיקרון הוא לא מוכן. אם הוא לא מוכן, הוא יודע שהרע הוא יתגבר. לא, אבל האם הוא החליט חזק אצלו שהוא לא מוכן, כמו שאמרתי לתפילין? הוא נופל, הוא האם אנחנו סגורים אצל כל דבר ודבר, אצלנו כמו בתפילין? זה מסתדר מה שכתוב ביום יום. נכון, איפה רוח שטות בכל הדברים. זה כתוב ביום, כתוב ביום יום. שבן אדם לא רוצה ולא יכול להיפרד מאלוקים. יש רוח שטות, לא. מה זה מסתדר עם מה שאתה אומר עכשיו? יש שם מצד עצם הנפש, זה לא קשור. פה הוא מדבר על הגילויים של הנפש, לא בעצם הנפש. יאללה, נמשיך. בסדר? המבחן הוא מאוד פשוט, שוב. הבן אדם צריך לשאול את עצמו. האם אני מוכן בעצם לעשות איזושהי עבירה מסוימת, כן? ושוב, לא דיברנו לאכול חזיר, רק לשקר, כן? שזאת עבירה. אם בעצם הוא יודע שהוא מוכן לשקר, כן? אז הוא לא תיקן את עצמו, הוא סגור הרמטי. אם זה קרה שהוא שיקר, אם הבן אדם שיקר לפני חודש, כן? לא אמרנו שעכשיו גם הולך משהו לאשתו, כאילו דבר בעבודה, כן, עשית את זה, כן, כן. טוב, התכוונתי שאני אעשה, אבל לא עשיתי. בסדר, זה שקר, כן. אז אם הבן אדם יודע שיש דברים שהוא לא לקח על עצמו חזק, לא לחזור על זה, אז הוא לא יכול להגיד, טוב, נכשלתי. מה זה נכשלת? לא נכשלת, לא החלטת. אתה לא יכול להגיד נכשלתי. הבינוני לקח החלטה חזקה, הוא גם יכול להיחשל, גם הרשע וגם הם יכולים להיחשל, כן? ההבדל הוא שהבינוני אז אצלו זה הסגור מאוד, מאוד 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 חזק. כל אחד הסגור באותו רגע, עכשיו אני חושב שאני... עוד פעם, אתה יכול להתפלל ערבית? כל ערב הלך להערבית, אין! אתה יכול, אני שואל אותך עכשיו, לא, עוד פעם, אני חוזר עוד פעם. אתה ב-11 בלתפלל ערבית, אין לי כוח לזוז מהבעיה. אז אין לך כוח, אז הוא החלט אותה, מה אתה רוצה? עוד פעם, אתה... לא, אפשר לחזור על זה 1,000 פעם. אם אין לך כוח, זה אומר שלא החלטת. לא. אני לא אומר שאתה לא בסדר, אבל לא החלטת. החלטתי שאני מפל כל יום ערבית, עכשיו חזרתי... חזרת מחתונה, 2 בבוקר, ויש מניין ב-2:30 בשטיבלר, אתה אומר אין לי כוח. כן, כן, ואין לי רכב להגיע. אז לא החלטת. מה זה חנג, איך אתה שנגיע? בסדר, זה לא טענה, זה כדי שתבין. מה זה נחלטתי? זה לא טענה, זה כדי שתבין. זה תמיד קיצוני. זה לא כשתבין. זה לא כשתבין. זה לא שיעור מחייב, אליהו, זה תיאורטי. בדיוק. זה באמת, אני... פילוסופיה. צריך להבין, תחשבו, אתם עוד קופסים, אתם חבדניקים, עוד נמצאים כל יום, אני נותן שיעור בכולל אצל ספרדים, אז תבינו מה זה. לא, לא, אבל... צריך להבין את הדברים שזה לא... אני גם אומר, זה לא שעכשיו, למדנו עכשיו שיעור הלכות, וצריך לעשות ככה וככה. אתה חוזר הביתה, אתה אומר לי, אשתך, למדנו שבשנה צריך לעשות ככה וככה. בסדר? בסדר, אוקיי, סיימנו. פה זה לא בסדר, אתה חוזר הביתה, אתה אומר, טוב, שאתה לקראת שלא עבר עבירה, אתה יכול לקראת 60 שנה. אבל אתה צריך להודות ולהבין, כן, שזה לא... אם אתה יכול להיות במצב שאתה יכול בעצם לקחת זית בלי לעשות נטילת עיניים, כן? יכול להיות מצב כזה. ובפסח אתה עושה מזה, טוב, ילדים, הולכים לעשות נטילת ידיים, הולכים לחות קרפס. הילד יכול לשאול, אבא, מה קרה אתמול? מה שונה, כן? זה שאלה שאין בהגדה. למה אתמול לא עשינו נטילת ידיים, כן? כל דבר ככה, כן? אז יש דברים קטנים שבעצם הבן אדם מוכרח שהוא בעצם לא תיקן את עצמו. וזה לא באים בטענה, אבל אתה רואה שלא החלטת, אז אתה לא יכול לצעוק, אני עייף. תפילין, לכן אני לוקח את הדוגמה, תפילין, גם אם אתה עייף, גמור, מת, אתה לא... יש אנשים שעוברים ניתוח, כן, מקפידים, מקפידים לפני להניח תפילין, מקפידים אחרי, ב-3, ב-4, ב-6, אומרים, פתאום, אין דבר כזה שאני אעבור על זה, כן? כל אחד עם הרמה שלו, סיפרתי לכם, רב מנדל פוטרף, אבא של הרבה, אבא של הרבה, נותנים לו בכלא פחוסת לחם וכוס מים. מחליף פחוסת לחם, בכלא, במצב שאין מה לאכול, מחליף את הפרוסת לחם כדי לקבל עוד כוס מים. אז הוא לקח על עצמו נטילת עיניים. נקודה. מה יכול להיות? אדם מוות. מה זאת אומרת יכול להיות? אין היד יכול להיות. אתה מבין? אני לא בא אצלך בטענה. אנחנו מדברים לעצמנו. אומרים שאם יש מצב שהבן יכול לעשות עבירה והוא לא החליט עכשיו, אז הוא לא בינוני. לא אמרנו לך שאתה עייב. יכול להיות שגם הקדוש ברוך הוא יגיד... עוד פעם השרה ביקעת, אבל יכול להיות שקדוש ברוך הוא... יכול להיות מה? לא, זה בינוני.
חשבתי שתגיד שזה אקסטרמיסט, כי כל פעם אומר הוא קיצוני מאוד. יש איזה מישהו ששמעתי סיפור, תקשיב, מישהו שקיבל לעצמו שהוא מתפלל מעריב במניין, אוקיי? הוא קיבל. עכשיו תבין מה זה קבלה כזאת, הוא היה בשטיבלך בירושלים זיכרון מוישה, יש שם מניינים כל הלילה, אוקיי? 3-4 בבוקר, בן אדם יושב מחכה שעה, שעה וחצי, אין, לא מגיע מניין, אין מניין. אתה יודע מה הוא עשה? התקשר ל9 מוניות, הזמין 9 מוניות, אנשים הגיעו ככה, שורה של מוניות, אמרו, תחברו את המונית, תכנסו בפנים, אני משלם. הוא החליט, או הוא החליט, אתה רואה, זה, אני לא אומר שהייתי עושה את זה, כל אחד, אנשים אומרים, זה להשתגע, אומרים, כן, אני צריך מניין, אתם תבואו לפה, מה אכפת לך, כמה חשב, 50 שקל שלך, 50 שקל, תכנס פנים, תפלל מניין. זה קבלה שהוא לא עובר מהיר, הוא בלי מניין. זה בן אדם שהחליט. סבא שלי קיבל לעצמו. אני יכול לפתוח קצת את זה. זה כבר מול ההחלטה שלו, זה מול הרצון השם, זה... טוב, יאללה, בוא נתקדם. זה אומר, הסבא שלי קיבל את ההחלטה לעשות את השם. כמה לחזק על העניין כזה. יש כתוב, יש פטנט, הוא יש בתורת העניין. יש, ברור, המון טיפים ופטנט, ברור. לא, חיבר סידור. זה נו, כמה הוא פטנט, בקיצור, כמה הוא... להגיע לזה. בעולם לא היה כלום. הוא ידבר על זה, המון. בטח, בינתיים הוא שם את הכללים. הוא שואל אותו שאלה, הוא אומר... יאללה. אנחנו נראה שבעצם הוא לא צדיק וגם לא רק צדיק, גם אנחנו נראה לפרק שהוא עובד השם ולא עובד אלוקים ולא עבדו, גם אם אנחנו להיות בינוני ולא עובד השם, אז נראה את הכל, אבל לאט לאט בוא נראה מה שאני מאוד כן מסביר לנו. אוקיי, אז אנחנו ככה, הוא אומר אך מהות ועצמות נפש אלוקית, יש לכם את זה, זה ממש 10 שורות אחרי התחלה, כן, של הפרק. אך מהות ועצמות נפש אלוקית. יש לך אליהו? אז הוא אומר ככה, הוא הולך בעצם לדבר, לעלות עוד דרגה, אחרי שהוא עשה את ההקדמה הזאת, כן, שבינוני זה בעצם בן אדם שהוא בדרגה מאוד גבוהה, במהם שלא עבר עבירה ולא עבור עבירה, אז הוא הולך לדבר גם, אז הוא הולך גם לדבר על מצב שהבינוני הוא כאילו דומה לצדיק, הוא הולך ללכת עוד קצת בכוונה, אדמור הזקן הולך בכיוון, תראו איך אני תמיד מתלהב מזה, איך כל פרק, כל שורה, איך שהכל בנוי, למה הוא הולך עוד פעם לעלות בדרגה עוד יותר קיצוני, לעבור, לקרב אותו כמה שיותר לצדיק, כן? הוא הולך להגיד בעצם, אחרי שהוא הסביר את זה, זה כבר פלא גדול, כן, בעולם התורני. לבוא להגיד, בן אדם שולט במחשב הדיבור ומעשה, ולא עושה עבירות, וגם לא עבר עבירות, ולא יעבור, חזר בתשובה וכו', זה כבר משהו, זה כבר חידוש עצום, כן. עכשיו הוא הולך להגיד שיש גם מצב שהבינוני הוא בעצם מאוד מאוד דומה לצדיק. למה הוא הולך בכיוון הזה? כדי אחר כך לקחת אותנו למצב, לבוא ולהגיד, אבל בכל זאת הוא לא צדיק. ולמה? כדי שנפנים את זה, כדי שנבין את זה יותר טוב. זה הכיוון שלו. כי אם הוא היה קופץ כבר לבוא ולהגיד שהוא לא צדיק, הייתי מבין, אבל כשהוא לוקח את הבינוני במצב שהוא מאוד קרוב לצדיק, כן? אז אחר כך התמיעה היא עוד יותר גדולה. שנייה, אז למה הוא לא צדיק? כן? למה הוא לא צדיק? כי בעצם הוא לא שולט בכוחות. לכן הוא מדייק פה. כי צריך להבין את זה טוב טוב. לכן הוא עושה פרק על הכוחות. מה זה כוחות האלה? אמרנו. חוכמה, בינה, עבדה, חסד, כוחות הנפש. אמרנו מה שיותר, אחד ועוד אחד, שלוש, אתה לא תבין, זה כוחות הנפש, זה אתה, זה עצמך. הצדיק שמה שולט, גם בכוחות הצדיק שולט. לכן אמרנו שהספר שם אותנו במקום, גם הבינוני שם, גם הצדיק שם אותו במקום. ובני לא שולט בזה הבינוני. הבינוני לא. אז הוא אומר ככה, אך מהות ועצמות נפש האלוקית. בוא נתקדם קצת. אך מהות ועצמות נפש האלוקית. אין לנו פה, כמו אביגדור לא, לפי המונה זה הולך, כן? המונית, לפי השורות. אך מהות ועצמות נפש אלוקית שהן 10 פרינותיה. עכשיו, מאוד מעניין, אמרתי לכם כבר את זה פעם אחת, אבל המפרשים של התניא גם אומרים את זה. כשהוא אומר פה מהות ועצמות נפש אלוקית שהן 10 כוחות, הוא לא מדבר על עצם הנפש. לא נעריך בזה, אבל הוא לא מדבר על עצם הנפש. הוא אומר בעצם, אז למה הוא אומר עצמות ומהות הנפש? כן, הוא אומר שהן 10 פרינותיה. מה זה 10 פרינותיה? אמרנו, 10 כוחות. הבן אדם בנוי בעצם מכוחות שכליות ורגש. כן? חוכמה בינה ודעת, וכל הרגש, חסד, גבורה, תפארת, ומלכות זה המעשה. אז למה אומר עצמות ומהות שהם 10 בחינות? הוא אומר, כשאני אומר שהעשר בחינות הם עצמות ומהות, זה כלפי הלבושים. תראו איך הוא מדייק במים, לכן הוא אומר עצמות ומהות. אבל לגבי עצם הנפש, גם 10 כוחות זה לא עצם הנפש. למה?
כי חוכמה זה חוכמה, ובינה זה בינה, ודת זה לא בינה, וחוכמה זה לא דת. אבל עצם הנפש, אין לזה שום הגדרה. בליקוד התורה, אדמור זקן, עושה שם את הסדר. כן? הוא אומר שמה שאמרתי בתניה כמה פעמים, עצמות ומהות זה כלפי הלבושים. אבל זה לא עצם הנפש. אבל תראו כמה הוא מדייק, כן? אז הוא אומר, מהות עצמות נפש אלוקית של מסך פרינותיה, לא להם לבדן המלוכה והממשלה בעיר קטנה, זה לא רק, אין להם כל הזמן את השליטה בעיר קטנה. הסברנו מה זה עיר קטנה בפרק ט', הסברנו זה הגוף של היהודי, כן? אמרנו שני מלאכים עושים מלחמה, אבמיד עושה מלחמה, אלוקית עושה מלחמה, כל אחד רוצה 100% ולא 99%. אז הוא אומר, כי אם, אתם רואים, כי אם, הוא אומר את המשפט החיובי, ואז להגיד, כי אם, זאת אומרת, כי אם, רק בעתים מזומנים. זאת אומרת שגם הבינוני יכול בעצם לשלוט, כן? גם בסך כוחות, אבל רק בזמן של תפילה ושל לימוד התורה. זאת אומרת, שמה הוא רוצה להגיד מזה, נראה... שצדיק מתי שלא באמת תורה. בדיוק, הוא רוצה להגיד, כשאם הבן אדם כזה, שלא עבר עבירה ולא עבר עבירות, ובמחשבת דיבור ומעשה, כן? הוא לא עובר עבירה, אז ברור שבזמן של תפילה ושל לימוד, אז ברור שהוא במצב נעלה, כמו שאמרת, אז זה מסתדר, אבל זה במהות. אז ברור שבמצב נעלה, אם הוא, לא, אם הוא שולט במחשב הדיבור ומעשה, אז ברור שבתפילה הוא לא סתם אומר את המילים, כן, ממלמל. ברור שהוא בעצם נמצא בתפילה, וגם בלימוד. אז הוא אומר, בעתים מזומנים, מה עתים אלו? כמו בשעת קריאת שמה ותפילה, שהיא שעת מוכין דגדלות למעלה, שקריאת שמה ותפילה, זה זמן של מוחין לגדות. אז אמרנו, אנחנו הולכים לאט כדי להסביר את הדברים. אני מסביר. אמרנו שהעניין זה להסביר את הדברים וגם להסביר איך זה אצלי בנפש. לא רק להסביר את המילים, לא להגיד למדנו דברים יפים, כן? למדתי עולם היצירה, הבריאה, מוחין לגדות. צריך להסביר את זה בנפש. זה לא קבלה. היום שמעתי, אתם מכירים את הסיפור עם רבי שמואל מונקס, פעם הוא הולך לאדמור הזקן עם העגלה, ויש אחד שעושה תחמב. אז הוא אומר, טוב, מצוות אבות ישראל, הוא עוצר, לאן? הוא אומר, אני הולך לליאדי. עכשיו לליאדי, הוא אומר, כן, הוא ראה שהוא לא מלובש כמו חסיד. אז הוא מעלה אותו, הוא אומר, מי אתה? הוא אומר, אני מקובל גדול. אז הוא הבין שהוא באמת לא חסיד. אני מקובל גדול, וכל החיים אני מתעסק עם קבלה, ואז הוא אומר, ומה אתה הולך לעשות בליאדי? הוא אומר, שמעתי שיש את הגאון מזלמן, שהוא גאון עצום, יש לי שאלה בקבלה, ואני רוצה לשאול אותו. אז רבי שמואל מונקס אומר, אתה מקובל, בראש שלו, כן? אז הוא אומר, אתה יכול לעשות לי טובה, כשאתה תיכנס אליו, יש לי גם שאלה בקבלה, אם אתה יכול לשאול אותו. אז הוא אומר, בכבוד, כאילו מה הוא לוקח אותו כמונית, הוא אומר בכבוד, הוא אומר מה השאלה, הוא אומר לו ככה, כתוב בעץ חיים, בהתחלה הכל היה מפוזר ומפורר, ועם התקללות המים, נעשה חיבור, מכיר את הסיפור, נעשה חיבור ונקודה באמצע, עם התקללות של אש ומים, זה היה טוב. עם התקללות של אש ומים, זה היה טוב בסוף. למה הוא אומר את זה ככה? כי בעץ חיים תמיד שאנחנו אומרים על הצמצום, אומרים שבהתחלה, כאשר הוא צילק את עצמו, הצינה וכו'. אז הוא אומר, טוב, בסדר, אז אני אגיד את זה. אז הוא הגיע לשם, הוא נכנס, ואדמו"ר הזקן שואל אותו, איך הגעת? הוא אומר, אני חסיד שלך, לקח אותי וזה. הוא אומר, אבל הוא ביקש שאני, יש לו שאלה. אז הוא אמר, את כל מה שהוא אמר. אז אדמו"ר הזקן חייך, הוא הבין ישר, מי לקח אותו, הוא אמר, מה שאתה מתאר זה קרפלר. אז הוא אמר, קרפלר, הוא אומר, כן, בהתחלה הכל היה מפוזר מפואר, היה קמח, המים, הכל היה מפוזר מפואר. אם התקלו את המים, היה גוש אחד, כן, הכל בעצם מתערב, ואז נקודה באמצע זה כאילו הבשר, ואז עם התקללות של אש ומים, בישלת את זה, זה היה טוב. אז לכן צריך להבין את הדברים, כן, לא להגיד, היום בשיעור בעבודה בתניה, באינטל, אחד אמר לי, כן, לשם איכות שבריחו, אמרתי, שנייה, לשם איכות שבריחו, מה זה? הוא אומר, זה לייחד, קודשא בריחו ושכינתה. הוא אומר, שנייה, מי זה שכינתה? אמרתי לו, הוא אומר, זה קודשא בריחו, אמרתי, ומי זה קודשא בריחו? מה זה קודשא בריחו? אז מי אתה מאחד?
כן, איך הרב סופר אומר, מה זה, זה אשתו חד ושלום, זה הבעל הבית. צריך להבין את הדברים. עכשיו, מה זה עניין של, רואים את זה בהרבה מאמרים, כן? מה זה עניין של מוחין דגדלות? לכן הוא אמר למעלה, תכף נסביר. מה זה עניין של מוחין דגדלות ומוחין דקטנות? אז הסברנו בפרק ו' שילד, כן, בגיל 5-6, אצלו, את הדברים שהוא רוצה, זה לפי הקטנות שלו. הוא קטן, אז עכשיו תקנה לו סקית במבה, תקנה לו מכוני, תקנה לו משחק, אז הוא יהיה הכי שמח. כן, לא, אבל אז הוא הסברנו את המושג הזה. עכשיו, אם תגיד לו שקנית לו בית ברמה ג', הוא לא יבין. ומשהו בן 30 תבוא אליו ליום הולדת, תגיד לו, טוב, קניתי לך מכונית כזה, כן? מה זה עניין של מוחין דגדלות או מוחין דקטלות? יש גם התייחסות של הקדוש ברוך הוא, האם האור של הקדוש ברוך הוא מתייחס לעולם כמציאות, או אם האור של הקדוש ברוך הוא לא מתייחס לעולם כמציאות, אלא כדבר שהוא בעצם לא קיים. לא ניכנס בזה, נראה את זה יותר מאוחר. נראה את זה יותר מאוחר. אצל הקדוש ברוך הוא אנחנו נראה שהכל זה אותיות, והכל זה דבר הוויה, אז הכל זה המציאות שלו, ואז הכל זה הקדוש ברוך הוא. אז אין בעצם מציאות אחת חוץ מהקדוש ברוך הוא. כשיש בעצם עניין של, כשיש את העניין של מוחין דגדלות, כן? זה אומר שהאור שהוא יורד הוא כל כך גבוה ועוצמתי שהוא בכלל לא תייחס בכלל לעולמות. הוא כל כך נעלה שהוא לא מתייחס לעולמות. כמו הילד קטן שהוא לא יכול להתייחס לדבר שהוא בעצם מחוץ לשכל שלו. כשאנחנו מדברים בעצם על מוחין דקטנות, כן? זה אור שהוא בעצם בא ומתייחס לעולם. יש את העולם, יש הדלקת נרות בבית שמש בשש וחצי, ויש את עבודה של יהודי וכו' וכו'. עכשיו למעלה, כן? יש בעצם בבוקר, בזמן של התפילה בבוקר, זה הולך עם השמש, לכן חשוב להתפעל כמה שיותר מוקדם. לכן תמיד הקפידו להתפעל מוקדם, כן? יותר השמש עולה, ויותר זה דינים, ויותר אנחנו עוברים במצב של מוחין דקטנות. אז מוחין דגדלות זה בעצם מצב מאוד מאוד נעלה. למה נעלה? אתה צריך להבין את זה, למה נעלה? כי האור של הקדוש ברוך הוא, היחס של הקדוש ברוך הוא, כן? הוא לא קיים מול העולמות. מי נמצא? שום דבר, רק אלוקות. אז כשיש מצב כזה, זה מצב בבוקר של התפילה. אז כשיהודי מתפלל למטה, בגלל שיש את הדבר הזה של, מוחין דגדלות, כן? אז יש בעצם עזרה והשפעה ליהודי למטה. בגלל שיש השפעה ועזרה ליהודי למטה, אז יכול בעצם בטרמפ לתפוס את היערה הזאת ולהגיע למצב מאוד נעלה בתפילה. ככה צריך להסביר את העניין. כי אתה אומר, בסדר, יש מוחין דגדלות. כאילו, כן? כמו שאמרנו מקרפלר, זה אותו דבר, כן? לכן צריך להסביר את זה. אז מוחין דגלות זה בעצם ההערה של הקדוש ברוך הוא. הרב גינסבורג מסביר את זה מאוד טוב בספר של נתניה. המוחין דגלות זה בעצם יחס של הקדוש ברוך הוא. אין יחס של הקדוש ברוך הוא מול העולמות, מול הקיום, מול הבריאה. מוחין דגדלות, מוחין דקטנות זה בעצם הערה יותר קטנה שהיא מתייחסת בעצם לעולם. אז פה הוא בא ואומר, בזמן של, ההשפעה... אפשר להגיד שסובב מלא, הוא יתכבב כבלוקים. לא, זה לא מקרפלר. זה לא קרפלר, זה בטור. כן, אז עכשיו הוא בא ואומר, בזמן הזה, כן, שזה בעצם שלוש ראשונות של היום, כן, כמו שהגמרא אומרת, בזמן הזה שיש בעצם את ההשפעה של מוחין דגדלות, כן, אז בעצם יש את, כמו שאנחנו אומרים, את חצון, כן, שלמטה אפשר לקחת כדי להגיד קחת שמה וכדי להתפלל. אז הבינוני, לכן אומר למעלה, בגלל שיש את זה למעלה, זה משפיע גם למטה. אז בזמן של התפילה, תכף נראה, הבינוני הוא במצב מאוד מאוד נעלה. בחיצוניות, אם מסתכלים, זה כמו צדיק. כי בעצם במחשבה דיבור ומעשה הוא שולט. וגם פה הכוחות הנפש מצליחים להיות במצב מאוד מאוד נעלה. רק נראה אחת תפילה, מה קורה אחת תפילה? יורד. אז זה ארוחת בוקר, זה המבחן. הוא הולך להגיד, אחת תפילה, יש בעצם הסתכלות של, הסתלקות של מוחין דגדלות. הכל חוזר והרע חוזר, ולא... אם הרע היה ב-96%, הוא לא יחזור ב-93%, הוא יחזור ב-96%. לכן יש לנו סיכוי להיות בינוני, כי לא מבקשים איתנו לעבוד על הרע. כן? אבל אחר כך הכל חוזר, והאירורים חוזרים, והתאבות והתנוגים, הכל חוזר. כאילו הוא לא התפלל, הוא הולך להגיד. רק מה הוא בעצם יכול... עכשיו שוב, למה הוא אומר את זה? כן? הוא אומר את כל זה כדי שאנחנו נגיד, שנייה, זה כמו צדיק. אתה אמרת, הוא כמו צדיק. עכשיו אתה עוד יותר תגיד, זה כמו צדיק. ואז נבין למה הוא לא צדיק, כי אין לו שליטה. מה שקוראים עשר כוחות זה את חצון למעלה, זה לא אומר שהוא שולט בזה. מה, בתפילה אין לו, אין לו, אין לו אירורים בתפילה? גם ביום אין לו אירורים, הבינוני. אין לו אירורים שהם לא בתורה ומצוות. זה עולה, אבל הוא דוחה. יפה, אז נראה, יש הבדל בין זה שהוא עולה וזה שהוא מערער בזה. נראה, בסדר. תשים את זה בצד. אז הוא אומר ככה, וגם למטה...
כן. אבל ההגדרה של בינוני זה הוא נבחן בארוחת בוקר אחרי התפילה, לא בתפילה עצמה. בסדר, אבל הוא רוצה להגיד שבתפילה עצמה זה כל הכבוד לו שהוא בעצם מצליח להגיע במצב כזה שאתה תראה שהאש בוער והלב בהתגלות, אהבה בהתגלות ליבו, לא סתם עובר את הדפים. זה כבר הרבה של צדיק. לא, זה מה שהוא הולך להגיד. בגלל זה צריך להבין את זה כדי להגיע למצב ולהבין שזה לא. אז הוא אומר ככה, וגם למטה, אתה רואה אלכס, וגם למטה, הוא אומר למעלה מוכין לגלות וגם למטה, היא שעת הכושר לכל אדם, כן? שאז מקשר חוכמה בינה ודעת שלא להשם, להעמיק דעתו בגדולת אינסוף. אתם רואים? כמו שאמרנו בהתחלה בפרק ב' וג' שקשה לנו להבין את העניין של הדעת, כן? הכוונה זה בעצם להוריד את חוכמה בינה ודעת על ידי הדעת. הדעת הוא בעצם עושה את הגשר בין מה שהבן אדם מבין בגדולת השם ולהוריד את זה איפה הוא ישר אומר את זה? זה קטנות או זה קטנות? את האהבה כריש באש בחלל הימני שבליבו. הוא מצליח בעצם להוליד את, את מה שהוא הבין והתבונן בגדולת השם, זה יכול בעצם לרדת ולכבוש את הלב. כן? זאת אומרת שהוא במצב מאוד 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 נעלי. לדוב כבו בקיום התורה ומצוותיה מאהבה. זה פה נקודה מאוד חשובה. אמרנו שהתחלנו בראשית, זה מתחיל עם עוד ב', למה לא מתחיל עם א'? כי ללמוד תורה זה שלב ב'. מה זה השלב א'? דבקות בשם. זה גם החידוש של אדמור הזקן בפרק א. מה שיהודי מחפש זה להיות דבוק לקדוש ברוך הוא. איך אני עושה את זה? לתמר עכשיו התפיסה בכלל, הוא בלי גבול ואני גבולי, אין לי אפשרות בכלל להיות בקשר איתו. אז הקדוש ברוך הוא לא לשכוח, ילביש את עצמו בתורה ומצוות, תעשה לנו טובה, כדי שאנחנו יושבים ביחד, מבינים עכשיו שתי שורות, מבינים חוכמה אלוקית, ובעצם תופסים עצמות ומהות. אבל למה זה ככה? כי הוא החליט להדביש את עצמו בתורה. אם הוא לא היה מחליט להדביש את עצמו בתורה, אז אתה לא יכול לא ללמוד ולא לתפוס אותו, וגם לא לפתוח סידור עם מי אתה מדבר. אתה גבולי, אתה מדבר על בלי גבול בכלל. אז זה נקודה מאוד חשובה. הוא אומר בעצם, אתם רואים, לדוף כבו בקיום התורה ומצוות. מטרה של תורה ומצוות אצל החסיד, זה להיות דבוק לקדוש ברוך הוא. לכן התורה היא מתחילה בבית, וזה שלב בית. השלב הלב זה לחפש את הדבקות. זה חידוש. בדיוק. בדיוק. אחד שאל אותי בלפני, לא יודע כמה זמן, איך זה יכול שאנשים לומדים מן התפילה וזה וזה. אמרתי, אתה חולק על הרמב״ם? הוא אומר, לא, הוא מדבר על... הייתי בכפר חב"ד, הוא אומר, הייתי, עשיתי בכוונה, כאילו אני לא מכיר את כפר חב"ד. אמרתי, לא יודע, אני, לא יודע, לפי הרמב״ם אני הולך. מה זאת אומרת? אתה טוב ללכות תפילה ברמב״ם. האנשים היו מתבוננים שעה לפני, שעה אחרי. הרמב״ם מפורש, כן? אנשים קצת שכחו מזה. פעם הרב מסתמר, שאל את הרבי מלובביץ', למה דווקא התבוננות בגדולת השם, למה בדברים של חסידות וזה. למה לא בגמרא. כן. אז הרבי אמר, ההלכה היא מאוד מדייקת. כשכתוב צריך בסופחות, צריך לכתוב ככה וככה, ובשחיטה לשחוט ככה וככה, אי אפשר לעשות משם פלפול. אתה צריך לדעת מה לכתוב, ואיפה לכתוב, וגם איפה לשחוט. אז הרבי אמר, השולחן ערוך, ההלכה היא מאוד מדייקת. כשמדברים להתבונן בגדולת השם, זה לא בלכות בורר שתתבונן בגדולת השם עכשיו. לא שלא צריך ללמוד את זה, כי צריך לדעת את ההלכות, כן? אבל להתבונן בגדולת השם זה בספרים שמדברים בגדולת השם. אחד מהספרים שמדברים, כל הספרים שמדברים בגדולת השם, זה כל הספרי חסידות. רב סופר אומר בדיחה, אומר שכתוב, הבית יוסף אמר שהוא כתב רק את ההלכות שהם למעשה, הוא לא כתב הלכות בית הבחירה, הבית יוסף, הוא לא כתב הלכות קורבנות, כן? אז הוא אומר, לכן הוא לא גם לא כתב חסידות, כי זה לא ילחות לך למעשה. היום מי רוצה לאהוב את השם ולירב ישם, כן. אני אומר, זה כן התחיל עם הסיפור, כן. אז הוא אומר, לדוף כבו בקיום התורה ומצוותיה באהבה. הוא אומר, עניין המבואר בקחת שמה, דאורייתא וברכותיה שלפניה ולאחריה. שם מדי רבנן. פה אדמור הזקן עם המשפט הזה, נחזור הרבה יותר מאוחר, כן, בפרק על המדים. אבל הוא פה בעצם סוגר סוגיה שלמה שיש במפרשים. הרי כל הברכות שאנחנו עושים, הן קשורות למצוות, נכון? אתה הולך להניח תפילין, כן? יש את הסטנדרט של הברכה, ברוך אתה השם לכל מי שכינו משתמת בציוונו, ויש את הפחת, להניח תפילין, לשמוע כל שופר, לקרוא מגילה, כן? למה המצווה בקחת שמה, זה משהו מדייק פה. למה המצווה בקחת שמה היא לא אותו דבר? שכינו משתמת בציוונו, על קחת שמה, שמע ישראל, כן, אתה הקחת המצווה. כן, על מקרא מגילה, כל ברכה, אז יש ברכות שאנחנו עושים את המעשה לפני, כמו הדלקת הנרות, כי אפשר להדליק אחרי, כן, עושים נטיית ידיים, אז משאירים קצת מים על הידיים כשעושים את הברכה, אבל תמיד הברכה היא בקשר,
כן, למצווה שאנחנו הולכים לקיים. יש מצווה של קריאת שמע, וכל המפרשים לא מבינים למה בעצם קוראים לזה ברכות של קריאת שמע. מה, על מה אנחנו מדברים? אנחנו מדברים על המעלה של המלאכים, כן? ואחר כך אנחנו מדברים בעצם כמה קדשבחו, כמה טובות הוא עשה לנו, כמה הוא קרוב אלינו. למה? כי המצווה של קריאת שמע זה להגיע לואהבת את השם אלוקיך. וכדי להגיע לואהבת את השם אלוקיך, זה לא כמו שאתה אומר, תשמע כל שופר, ואתה תוקע. אם אין פנשר, אז בסדר, הכל יוצא חלק. לקרוא מגילה, זה מה קורא את המגילה. כן? המעשה הוא לא דורש בעצם איזשהו מאמץ. הוא דורש מאמץ לדעת את ההלכות, כן? אבל הוא לא דורש עכשיו מאמץ. אתה יודע להניח תפילין, תבר להניח תפילין ותניח. פה המעשה זה לאהוב את השם. כן? אז לאהוב את השם זה דורש קצת יותר מאמץ מלהניח תפילין ולהתלבש בציצית וכן? לכן הברכות כזה ארוכות, ולכן הברכות אלו הן בעצם הברכות של קריאת שמע. אתה לא יכול להגיע ל"ואהבת את השם אלוקיך", כן? אם היית אומר, בואו נמשיך את המצוונו, על קריאת שמע. מה, בשני שניות תגיע לבעל. אתה צריך להתבונן, מה העבודה של המלאכים, כמה מלאכים מיליונים בטלים לגמרי לקדוש ברוך הוא, ומה הקדוש ברוך הוא עשה, הוא הוציא אותנו ממצרים, קירב אותנו, כל מה שהוא עשה, כשאנחנו מתבונים בכל הדברים האלו, אז אפשר להגיע להתבוננות. אז המפרשים של התניא אומרים שפה, זה הכוונה, אדמו"ר הזקן הכניס את זה פה, וגם זה הסיבה, זה לא ספר הלכה. למה הוא אומר לנו שבעצם קריאת שמע דאורייתא וברכותיה, כן? שהם בעצם דרבנן, לפני ואחריה. הוא רוצה להגיד שההתבוננות, כן, ההתבוננות היא דאורייתא, ההתבוננות שמה ישראל אהב, לאהוב את השם זה דאורייתא. מה זה שמה? שמה זה תתבונן. אז ההתבוננות כדי להגיע לאהבה היא דאורייתא, כן? אבל על ידי הברכות אתה בעצם מושך את זה אליך. הברכות נותנים בעצם אפשרות למשוך את הדבר, את האור הזה אליך, לקיים את המצווה, את המצווה של אהבה. לכן הוא אומר שבעצם הברכות, המצווה דאורייתא והברכות דרבנן. אז אומר המבואר בקריאת שמע דאורייתא וברכותיה שלפניה ואחריה שהן מדרבנן, אין הכנה, אתם רואים, אין הכנה לקיום קריאת שמע. אתם רואים המילים שלו? זה הכנה של קיום קריאת שמע. אתה רוצה לקיים קריאת שמע, אתה צריך בעצם להגיע למצב שאתה מגיע ל"ואהבת את השם אלוקיך", כן? זה המצווה, כן? קריאת שמע, יש הרבה מצוות, כן? לצאת ידי חובה להגיד קריאת שמע, אחדות השם, נרבה שייכות ואמונה, כן? וגם את העניין של ואהבת את השם אלוקיך, של אהבת השם, כן? במצוות קריאת שמע יש בעצם, זה בעצם נוגע בהרבה מצוות. אז לכן פה הוא אומר בתכם שבעצם יש את הברכות של לפני ואחרי, שבעצם לוקחים אותנו למצב של ואהבת. אתה לא יכול ככה להגיד, טוב, יאללה, ברוך אתה ואהבת. אתה יכול להגיד לנח תפילין ולהניח. אתה יכול להגיד להתעטף בציצית ולהתעטף. אתה לא יכול להגיד ברוך אתה, גם אם שתי ברכות לפעמים זה לא מספיק, זה אתה מחייך. גם אם שתי ברכות לפני זה לפעמים זה לא מספיק, לא מגיעים לואהבת, כן? תלוי באיזה מהירות. אם אני אתן לכם טיפ, שאלת, אמרת לה טיפים, אני אתן לכם טיפ, באמצע תפילה זה לא כזה פשוט לחזור, מצד ההלכה. אבל ברבנו, אם את ברבנו תם, אתה יכול, כל הזמן, אתה לא, אתה כבר אאוטסייד, אתה כבר אחת תפילה. כן? כן, אבל צריך לחזור, אבל האדמו"ר הזקן כן, לא, אבל לא מדבר על זה. אם הבן אדם בעצם חשב על עניין של אחדות השם וכו' וכו', אם הוא לא חשב לכאורה, צריך לחזור על זה. אבל גם האדמו"ר הזקן אומר, יכול להיות שהבן אדם יגיד את זה 10 פעם וגם לא יתבונן. אז למה זה עוזר לחזור? לכן האדמו"ר הזקן פסק רק על קריאת שמע, אבל לא על תפילה. על תפילה הוא לא פסק, כי זה פה ברכה לבטלה, יכול להיות... לא כיוונתי בתפילה, מה תגיד 3 פעמים, אתה תגיד בסוף שברכה לבטלה, אז בסדר, לא כיוונת, נראה מחר בבוקר, אולי תהיה ביום יותר טוב. אבל בקריאת שמע של רבנו תם, שם סיימת את התפילה גם. אז אם אתה לא קצת חושב על עניין של אהבת השם, אתם יודעים מה לעשות? לחזור על זה. לחזור על קריאת שמע, תחזור פעם, פעמיים, שלוש, תמיד לי למחרת, כן, כדי לא לחזור על זה, בדרך כלל אתה כבר רגל בחוץ, אתה מאוד ממהר, כן, זה טיפ. למחרת כבר אתה תגיד, טוב, שנייה, יש קריאת שמע, אם אני אגיד 3 פעמים, אני אחר. אז אני עכשיו אחשוב קצת על הקדוש ברוך הוא. כן, במונתם אתה יכול לחזור על זה 10 פעם, זה לא שאתה באמצע תפילה. אתה יכול להגיד 10 פעם קריאת שמע עם רבנותם, אין איסור. ואם אתם אומרים את זה עם התפילין שיובר כתב, אז בכלל... אתה רואה, זה כבר פעם שנייה שמדברים עליך, שבוע שעבר, תראה מה פספסת. חשוב לעבוד. כמו שנתבהר במקום אחר. שבוע שעבר הוא לא יהיה. שבוע שעבר הוא לא היה, אבל דיברנו על הבינוני. הוא אומר, ואז, נסיים רק, טוב, נראה את הקטע הזה, הוא אומר, ואז הרע שבחלל השמאלי, כפוף ובטל לטוב המתפשט בחלל הימני. אתם רואים? העבודה הזאת של הבינוני, בזמן של
התפילה ושל לימוד התורה, לא מדבר לימוד התורה פה, כי התפילה זה בעצם, אנחנו נראה שבעצם הקרב הכי גדול עם הנפש הבאמית, אז בזמן של התפילה הוא בעצם, הרע בעצם שותק לגמרי, הוא בכלל לא מעיז להרים את הקול שלו, בזמן של תפילה, תבינו כמצב גבוה, אנחנו יכולים להרגיש את זה קצת בזמן של לימוד, עכשיו לומדים, כן זה כיף, לומדים דברים חדשים, היצרה לא מפריע, בתפילה ישר, תתחיל להרים והוא רחום, זה כבר מתחיל להגיע מכל תפילה, כי היצרה יודע ששם הוא הולך לתת בעצם הרבה חיות, שם הוא הולך להקריב הרבה חיות, לכן הוא לא רוצה. אז תראו את הבינוני, מה? בגלל זה אני מדבר באמצע תפילה. גם. גם. אז הוא בא ואומר, כן, שפה החלק השמאלי של הלב כפוף, כן? מחוכמה בינה דת, שבמוח המקושרים בגדולת אינסוף ברוך הוא. בגלל שחוכמה בינה ודת שלו הם מקושרים עם הקדוש ברוך הוא בזמן של התפילה, לכן יכול להשפיע בעצם על החלק השמאלי של הלב. אז תראו את המשפט עכשיו. תקשיבו טוב את המשפט עכשיו. הוא אומר, אבל אחר התפילה, בהסתלקות המוחין דגדלות אינסוף ברוך הוא, אחרי הזמן הזה של העת חצון, כן? והוא אומר גם, זה אחרי התפילה. קוראים פה שני דברים. זה אחרי התפילה, זאת אומרת שהוא בעצם כבר לא במצב של שחוכמה בינה, לא, לפני זה, המצב של חוכמה בינה ודת שמשפיעים על הבן אדם לגלות אהבת השם ויראת השם, וחוץ מזה יש גם את ההסתלקות של מוחין לגדלות, למעלה. אז כשקוראים שני דברים אלו למעלה, הרי הרע חוזר ונאור בחלל השמאלי. הרע חוזר כמו שזה היה. ונאור אומר, פתאום מתעורר, שנייה. אז אמור להשפיע, התפילה אמורה להשפיע עד מנחה, לכן התפילת מנחה יותר קצרה, כן? אפשר לחזור מיד מהר בגדולת השם, אבל בפרק זמן בין שחרית למנחה, הוא לא חוזר על זה, זה מה שאנחנו נסביר, כי הוא לא צדיק. זה חוזר וניעור, אבל זה לא, שחרי התפילה. זה אמור להשפיע על הבן אדם, אבל זה לא משפיע בכוחות הנפש, לכן הרע חוזר. למה? זה מה שצריך להסביר ולהבין, כי הוא בינוני, והבינוני לא שולט בעשר כוחות. פה אני רואה שעשר כוחות הצליחו בעצם להשפיע על הרע שבחלב על שמאלי, כן, זה בזמן של תפילה שיש בעצם זמן מאוד מאוד גבוה, אבל אם לא, הוא לא צדיק. הצדיק שולט בעשר כוחות תמיד, זאת אומרת שחוכמה, בינה, דת, חסד, גבורה, לא עולה משהו רע. חבר שלום מדבר על העבירות, וגם לא תעבול ותענוגים, אבל הוא לא שולט לגמרי, לכן זה מאוד חשוב שגם הצדיק שם אותו במקום. לא, אבל הצדיק גם, בוא רק נסיים את המשפט. לא, אני אומר שצדיק גם כן לא שולט לגמרי על הכל, אלא יש צדיק בין אלוהי, צדיק בין אלוהי גם צדיק, לא, אבל ותענוגים חוסר לו, אמרנו, אמרנו את זה, לא הצדיק ורע לו, אז אמרנו שלמה זה ורע לו, כי יש לו בעצם החוש של רע. כן, אמרנו שהרע לא משפיע לא בכוחות ולא בלבושים ולא בתאוות ולא בעבירות ולא בתענוגים. אמרנו, אז מה זה משנה? חסר לו בתענוגים, אבל הוא לא עשה עבירה. פה הבינוני יכול פתאום עולה לו מחשבה. צדיק לא ללא מחשבה זרה. לכן אמרתי שהספר הזה הוא גם שם את הצדיק במקום אחר. אנשים לא למדו את התניא, חשבו שהצדיק זה הרב פה בפינה, בבית הכנסת. אני קצת פחות ממנו. אז הוא בא אומר, הצדיק זה לא הרב, וגם אתה לא, ויכול שאתה יותר טוב מהרב, כן? כי מסתכלים על המהות, אבל זה המצב, זאת אומרת שצדיק זה, אנשים באים אומרים, שנייה, אבל מה כתוב בגמרא של דוד המלך? כן, סתם נסביר את זה, עניין של חיסרון. דוד המלך, שלמה המלך, מה אומרת? מי שאומר ששלמה חטא, אז הוא שוטה, הוא אומר מי שדוד המלך חטא, הוא טיפש וכו' וכו', כן? טועה? לא טועה. כן. מה אומרים על משה רבנו? אז הוא לא דיבר על הסלע. מה, יש מצווה, יש עבירה כזאת בתרג מצוות? בספר החינוך יש דבר כזה? לא לגעת בסלע? זה עניין של עבודת השם, זה עניין של חיסרון. גם הרבי מסביר שהוא לא יכול להיכנס לבד לארץ ישראל. מה, הוא אומר לפרעה, אני באתי להוציא את עם ישראל ממצרים. הוא אומר להם את זה גם. אחרי 40 שנה מה קורה, הוא נכנס לבד. אני משה רבנו. מה השליחות שלך, תזכיר לי? להוציא את עם ישראל ממצרים. איפה הם? טוב, אין אף אחד, בסדר, כולם מתו באחד, ואתה נכנס לבד. אז היה צריך למצוא סיבה שהוא לא ייכנס. כל הסלעים פתאום התארדו. צדיק, זה לא עניין של עבירות חד ושלום, זה לא עניין של רע. זה מה שהוא אומר פה. אז הוא אומר, הרי הרע חוזר וניעור בחלל השמאלי, הוא מתהווה את האהבה לתאוות עולם הזה. הוא מתהווה, אתם רואים מה הלשון שלו? לא שעולים לו תאוות, הרע חוזר, הוא מתהווה את האהבה. אמרנו שבעצם מה שהבן אדם מחפש זה לא את התאווה, זה המצב הזה שהוא בעצם מתהווה. זה לא המוצר. המוצר זה הסוף של התהליך.
אחרי שאתה עובר את המוצר הזה, בעצם הבן אדם רוצה פלאפון חדש. למה? כי הוא ראה שבעצם יצא עכשיו פלאפון חדש. עבד כל החיים שלו כדי לבנות בית, עכשיו השכן יש לו בריכה, הוא אני חייב בריכה. בסדר, אחרי הבריכה מה נגמר לו? זהו, רק את היצרה בבריכה? הפתאום יהיה לו משהו אחר. זה כוח מתווה, הסברנו את זה בהתחלה, לפני שבא מפרק ו' וז'. זה כוח המתווה, זה כוח שנותן לו תאוות. זה לא משנה, אתה אף פעם לא תסיים. כן, ויותר מזה, הבן אדם, אם אנחנו רוצים להתבונן בזה, הבן אדם, מה שהוא באמת מחפש, זה לא המוצר. זה המצב הזה. המצב הזה להיות בעצם... מה אפשר לעשות אם? על מה אני רץ עכשיו? כמו שאחד הולך וקופץ עם גומי של 50 מטר, הוא מחפש שהאדרנלין תעלה לו, זה לא משנה, גומי או תגיד לו הרכבת, או לא משנה. הוא מחפש בעצם דבר שבעצם ייקח אותו במקום אחר. הכוח המתהווה זה כוח לקחת את הבן אדם לתאוות. זה לא המוצר. המוצר הזה, הוא מסיים עם המוצר הזה, הוא עובר למוצר אחר, כן? הרב סופר אומר, לכן עדיף לקנות מוצרים זולים, כי היצר כל הזמן חוצה, שהבלם לא ישים את כל הכסף, כן? הוא אומר, הרי הרע חוזר וניאור בחיל השמאלי, הוא מתהווה תאווה לתאוות, אתם רואים, שלוש מינים, מינו מובנו, מתהווה תאווה לתאוות עולם הזה ותענוגיו. אז הרע הוא חזר בעצם. ולמה הוא חוזר? בגלל אין עוד קדושת של כל הולמין. לא, במילים פשוטים, הוא חוזר בגלל שהוא לא צדיק ולא שולט על הכוחות הנפש. בסדר, אבל אני אומר על הטכני, הוא כופף, הצד ימין הוא כופף, הצד שמאל הוא כופף לצד ימין. בגלל, יש לך, יש מה ישראל, אתה כאילו מתייחד עם אז הוא היה בדרגה מאוד גבוה. לא, עם הקטנות. הוא היה במצב מאוד גבוה, בדרגה מאוד גבוה, אבל זה לא נשאר. אבל הוא לא מגיע למקיב ממש. זה לא נשאר, הוא לא שולט על הכוחות. לא, אבל אתה אומר שיש את המקיב הזה, יש את הגדול. זה נותן לו השפעה, זה כמו את חצון. לא, אבל אחרי שזה הולך, אחת תפילה, אז... הבנתי. לא, לא, לא הבנתי. שמע ישראל השם וכן השם אחד, שהוא עושה את זה. כן. אז הוא מתייחד עם הקדוש ברוך הוא, כן? כן, הוא במצב מאוד נעלה, מאוד גבוה. אבל הוא לא מגיע למקיף. אף פעם הוא לא יגיע למקיף. מה הכוונה הוא לא מגיע למקיף? זה כמו קרפלר, זה מילים. מה הכוונה? מקיף, הוא לא מגיע לאור שמקיף את העולם. האור שמקיף את העולם הוא לא מגיע. השכינה הוא לא מגיע לשכינה. זה לא יודע, זה קבלה. זה לא קבלה, זה כתוב בבית ג' דן, היי, אתה למדת את זה. אני מפרט מה שכתוב. לא, אתה אמרת את זה לנו, שיש עולם הקיים ויש את העולם הפנימי. כן, אבל יש דברים שאומרים ביחס למה שאנחנו רוצים להסביר, תמיד צריך לשים לב. אי אפשר לקחת משפט ולהגיד טוב. לא, אז אני אסביר, בסדר, אני אסביר מה אני שואל. אתה אומר שכל הלייטוויז זה מחשוב של הקדוש ברוך הוא, רק אנחנו יכולים לתפוס על ידי תוירה ומעשים טובים. למה? בגלל פה אנחנו לוקחים את הממלא, ואז אנחנו כאילו לוקחים את הצד ימין שלנו, וזה פועל לקדוש ברוך הוא. אתה לא יודע, פשוט כאילו באלף, בית, אימל, דלת, שואל. אז זה לא נשאר לו. אז אני שואל, מה זה, יש את הגדלות ואת הקטנות. כן. הגדלות, אף פעם אנחנו לא תופסים אותו. בגלל הוא מקיף, הוא לא נכנס בתוך העולם. לא, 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 תופסים. גם עכשיו תפסת עצמות. זהו, זה השאלה השני. גם עכשיו על ידי לימוד. איך אתה יכול לתפוס אותו? גם עכשיו. אם הוא לא בא אליו. גם עכשיו תפסת. אמרנו שזה תופס עצמות ומהות. לימוד התורה, אתה תופס עצמות ומהות. כן, אבל אתה לא תופס את האור הזה. האור הזה בכלל לא מגיע, לא... היית תופס אותו, אז היית משתנה, אבל... לא, אם האור הזה, אנחנו היינו תופסים, אז לא היה השטר של האור, לא היה את הצמצומים, לא היה שום דבר. הכל בא לידי עבודה. אז אתה היית... הכל בא לידי עבודה. יש את חצון, יש עזרה מלמעלה, יש הרבה דברים, אבל הכל בא לידי עבודה. העבודה זה בעצם לבוא ולרבוש את ההכתנה ואת המחשבת דיבור מעשה. אז במילים פשוטים הוא בא ואומר שבעצם הבינוני, בגלל שהוא לא שולט בכוחות הנפש, אחרי התפילה הרע יכול לחזור ובעצם להתעורר ולבוא אליו ולתת לו תאוות ותענוגים ואירורים של עבירה וכו'. ולמה זה לא תופס? אבל, מה לא תופס? לא תופס בנפש שלו, הוא למד, עכשיו תופס, זהו. כי הוא לא, יש לו כאילו בטריה. כי הוא לא צדיק, כי הוא לא צדיק. זה לא בפנימיות. זה הוא לא צדיק, הוא לא הצליח לעשות את העבודה של הצדיק, הצדיק כן הצליח לעשות את העבודה הזאת. לא לרדת ועלי לבושים. מה, כאילו סתם אתה לוקח כאילו בטריה ככה? זה לא סתם, זה לא סתם. אתה יודע על איזה דרגה דיברנו פה? מה זה סתם? בינוני. מה זה בינוני? אתה יודע מה? תחזור הביתה, תחזור למילים. עניין של הסתכלות בגדלות שהלב בוער כריש פאש. אתה יודע מה זה? בהתחלה הוא אמר את זה. פה עכשיו, זה לא... זה מצב מאוד מאוד גבוה. בפרק דלי גם כן, דיבר על זה, כן, אבל זה מצב מאוד מאוד גבוה. טוב, אנחנו נעצור פה.
אז פעם הבאה, זה לא נותן כוח לו בכלל ללחם מצרנה? מה? זה לא נותן כוח ללחם מצרנה? שנייה, פעם הבאה הוא יסביר, פעם הבאה בעצם אנחנו הולכים להסביר, פעם הבאה אנחנו הולכים להסביר, בכל זאת, אחרי שהרע חוזר, כן? הבינוני הוא בעצם לא ייתן לו לשלוט. אוקיי. זאת אומרת שהוא לא יכול להישאר במצב מאוד נעלה, אבל הוא תמיד שומר על הדבר הזה של מחשב הדיבור ומעשה. יוצא מבית הכנסת, הוא יודע שהוא צריך לשלוט במחשבות, בדיבור, במעשה. אז נשאל לו. אז אחר כך הוא אומר, שנייה, אז אם הוא בתפילה או במצב גבוה, זה נראה שיעור הבא, ואני רק אומר לכם את הסקדול, את הפרומו, כן. אם בעצם במחשב הדיבור ומעשה הוא שולט, ואם בתפילה בזמן כזה גבוה הוא בעצם נמצא מאוד מאוד גבוה, אבל אם אחת תפילה, גם כשהרע חוזר הוא מצליח לשמור על המצב, אז זה השאלה, אז למה הוא לא בינוני? זה השאלה שבעצם שואלים מפרשים של התניא. אז למה הוא לא בינוני? זה מה שנראה פעם הבאה. זה ואת החלק השני. כי הוא לא שולט על הכוחות. כשנסיים את הפרק, זה יעשה לכם הרבה יותר. לא, אבל אני... לא, אבל לא שולט את הכוחות. רציתי לראות. למה הוא לא צדיק, סליחה. רציתי לראות אם מקשיבים. כל פעם שהוא מתאחד עם הקדוש ברוך הוא, לוקח כוח, עוד כוח ועוד כוח, כדי ללחם עם היצרה להגיע להיות צדיק. אז זה שהוא תופס זה הקדוש ברוך הוא. אנחנו נראה שהוא הולך. הבן אדם יכול להגיע למצב של צדיק, אבל אנחנו נראה שבעצם אם הבן אדם לא נתנו לו את זה בפוטנציאל בינוני, זה מה שהולך להגיד בפרק י' דלת. כל בן אדם יכול להגיע לזה. צדיק, לא כל אחד לא יכול להגיע לזה, כי זה בעצם מצב מיוחד, נפשי, שהקדוש ברוך הוא החליט שיהיה בעצם בודדים וצדיק הדור שזה לא כאילו שבמערכת של זכות, לא כל אחד יכול, שאתה מתרחק, אבל נדבר גם על עיבור הנשמות, שבינוני יכול בעצם לקחת כמו בנימין, ויוסף הצדיק לוקח אותו בתכם, כן? בינוני יכול להתחבר לצדיק, כדי שהצדיק בעצם יעלה אותו למעלה, אבל בינם לא יכול לבקש להיות בינוני, להיות צדיק. המקסימום שמהם יכול להגיע זה בינוני. אם הקדוש ברוך הוא נתן לו אפשרות, יכול להיות צדיק. אבל צדיק זה לא... צדיק זה לא תלוי בעבודה שלך, זה מה שאני רוצה להגיד. זה מה שהולך להסביר. בינוני כן. נולדנו אגב, ככה נולדנו. נולדנו בינוני. זה קשה, זה קשה, אנחנו בינוני, כי אנחנו צדיקים בשביל הבינוני. אולי על זה נדבר על 8 דקות. ביום.